מישהו רצה לדחוק אתכם הצידה? תשמע משהו. בעקבות הדיון שהתקיים אצל אמין מנסור, אז נעשה סיור למסר. באו וטענו שבעצם ראש העיר, אקרם חסון, יחד עם ריאד מרזור וזיידן עדשה, מכרו את היישוב. כנראה, כשמישהו לא מזמינים אותו לאיזשהו דיון, הוא חושב... זה בעלי הקרקעות, זה עמותות, פוליטיקאים, מי? זה הרבה בעלי עניין, לא ניכנס לזה. אנחנו היום, בוא נגיד לך חברי, בוא לא ניכנס לזה. אנחנו היום נמצאים בפלונטר קשה מאוד. בוא לא נטיח, אני לא רוצה להצביע על מנדי הוא, ולהגיד שהשיטה שלו היא זה שהביאה למקום הזה. אני רק רוצה להגיד לך דבר אחד, מתבקש היום. שכולנו נהיה מאוחדים, שכולנו נפנים, נתייעץ ביחד, נביא פתרון ביחד. היום הנושא זה לא נושא של מה בכך, זה נושא קיומי. זה חדל מלהיות נושא ששייך לכמה בעלי קרקעות. הנושא כיצד רוצה לראות העדה הדרוזית במדינת ישראל. כיצד הממסד צריך להתייחס אליה. האם הגיע העת ליישב את הדברים? האם הגיע העת שברמת התכנון הלאומי, קרי, תמות ארציות, הראייה התכנונית תשתנה כלפינו? אלה הם השאלות. למה ישבת בצד? לא היה לי מנדט. מי אמר שלי יש מנדט? אחרי שבאים ואומרים לך, אתה מכרת את כל הקרקעות שלנו, מה אני מתכוון למכור למישהו קרקע? זה שאפשרנו מהפארק לאנשים, 2,700 דונם, אפשרנו, לקחת את האדמה שלך על פי הסכם, הבאנו את זה, טענו, תשמע, אין לי סוחרי קרקעות. אם תביא לי מישהו שיגיד שאני שכרתי בדונם קרקע, דונם קרקע אחד. בוא נדבר רגע, אני חייב לגעת רגע, הוועדה הזאת, העמותה הזאת שקמה להגנה על האדמות, בעצם הצליח עכשיו בבית משפט לדחות את הנושא הזה של עין דל 300. עכשיו, עין דל 300 זה קשור גם לאדמות זרעה? לא. אז מה קרה באדמות זרעה? בעצם שם אתם נפלתם. אנחנו לא נפלנו, למה נפלנו? הנושא הזה כל כך מורכב, אבל דבר אחד, אני רוצה לתת לך תשובה אחת. בשנת 2003, קמו בדלי ובאוספים, והיו בחירות. קמו ואמרו, ולא אמרו, עשו ישיבות. האם רמזי חלבי מכר את דליו ושריף ברוקן, הוא עסף את שריף ברוקן? היה או שלא היה? כן, כן, היה. התוכנית ג' 1209 הגיעה לכלל הפקדה? היא הגיעה לכלל הפקדה. נכון או לא? נכון או לא? צריך לזכור עוד דבר אחד. למען הגינות, תוכנית ג' 1209 נולדה בשנת 91. בשנת 95-96 לקחו את פרופסור שאול עמיר מחקר היישוב בטכניון, המועצה המקומית עספיה, המועצה המקומית דליה והוועדה המקומית רכס הכרמל, והבי והבי היה יושב ראש הוועדה, פהמי היה ראש המועצה, כאן שהיה ראש המועצה בעוספיה. משרד הפנים העביר לרשויות כסף, הרשויות שילמו 750 אלף שקל עבור תוכנית שאול עמיר של ג' 1209, וכמובן של כל היישוב, הרי העבודה של שאול עמיר לא מתייחסת רק לג' 1209, היא מתייחסת בכלל, בכלל לכל היישוב. ובעקבות התוכנית הזו התעצב גם התמ"מ, תמ"מ 6. הנושא מורכב. לא, גם הוא הבא הזכיר את זה, ואנחנו יודעים, מה שאתה מדבר, זה נכון. הנושא הוא מאוד מורכב, ואז כשהתחלפו המועצות, ואקרם נבחר, אנחנו באנו וביקשנו לעצור את הטיפול בתוכנית, אבל התוכנית אז הייתה כבר מופקדת. הייתה מופקדת, נגמרה. אנחנו באנו, אני הלכתי, אתה יכול לשאול את ריאד חסיסי וכל הבעלים. אני הבאתי לישיבה במחוז, יחד עם אקרם, שכנעתי את ראש מנהל התכנון לאפשר לנו למרות שמונתה חוקרת לתוכנית, ולמרות שהתוכנית עברה חוקרת, והיו שם 210 התנגדויות,
ולמרות שההליך הסטטוטורי המתבקש נגמר, באנו ועמדתי על זה שתינתן לנו זכות ערר על עצם התוכנית הזו ועל ההשלכות שלה. קיבלנו זכות ערר, קיבלנו זכות ערר, ואז גם הוועדה הציבורית הגיעה לזכות הערר. באותו ערר, באותו ערר, מי שהיה שם ושמע אותנו, והיה גם רמזי חלבי באותו ערר, והיו גם אחרים. אני לא רוצה להגיד לך הרבה, ועדת העררים, יש אנשים שעמדו, דיברו דקה ואמרו להם, מספיק. לנו נתנו לדבר 27 דקות בפני ועדת הערר. מדוע? דיברנו שטויות? כי הייתם בעלי עניין. לא, דיברנו שטויות. לא דיברנו שטויות. ואני רוצה להגיד לך עוד דבר אחד. החלטת ועדת הערר שהייתה על תוכנית הר שוקף זרע לא נתנה תשובה למדינה. ולפי מיטב הבנתי האישית, כפי שאני מבין אותה, הרי זה מלל. ומלל כל אחד מבין אותו בצורה אחרת ויכול לפרש אותו בצורה אחרת. הוועדה המחוזית פרשה אותו משהו, רשות הטבע והגנים פרשה אותו משהו, ואני פרשתי אותו משהו אחר. אני אמרתי שעצם התוכנית הזו נולדה בחטא, נולדה בחטא, ודינה להתבטל. ולא רק להתבטל, אם היא לא תתבטל, בוא נגיע להסכם. ותאמר לי, יש קו מוסכם. הגענו לקו מוסכם. לא רצו לנגוע בחסס, חסס זה הפרה הקדושה. פתרנו את הבעיה של חסס, אתה יכול לפנות אליהם. יש לי תוכניות. פתרנו. ואני אומר לך, ממה שאני כן יודע, והוועדה לא יודעת, והרבה אנשים לא יודעים, כך סקופ. אני שכנעתי את שמאי אסיף לבטל את התוכנית. בסדר? והוא הוציא מכתב בנושא הזה. והיום לא יודעים מה לעשות עם הצוורדע הזה. או שיעריכו תוכנית חדשה. בנוסף לזאת, אתה שאלת אותי על עניין העין דלת 300. מי יצר את העין דלת 300? אני. אתה. המועצות. זה שהמועצות שהיו ופעלו, והמהנדסים שעסקו בנושא הזה, בדליה, נעלם מנגד עינם להקצות בתוכנית מתאר העתידה להיות 10 דונם לקבורה. נעלם מנגד עינם. אני לא רוצה להיכנס לכל הסוגיות ולהגיד מי אשם ומה אשם ומי רואה את הדברים. מי שתכנן אותה זה המקומיים. אנחנו שותפים. זה המועצה, זה שלנו. לא היו תכם בית גברות, אולי יש להם מסריפה, משהו. בנושא של עין דלת 300, אנחנו התנגדנו לתוכנית, יש לי מכתבים. והמדינה התחילה לפעול ובחרה בחודש 8, 2007 או 2008, מתכנן חדש, נבחר מתכנן, לערוך תוכנית מתאר חדשה לדליית אל כרמל. ולעוספי, ושני תוכניות נפרדות, שים לב, האיחוד היה קיים, בישיבה אצל שמאי אסיף, כן, הוכרע שמקדמים תוכנית מתאר, נבחר מתכנן, הוקצו לתוכנית המתאר 3 מיליון שקל על ידי פרוגרמה ממשלתית, ופורסמה, זכה במכרז המתכנן עוזי גורדון, שהוא צריך להתחיל לעבוד על תוכנית המתאר. עכשיו, בקשר לשאלה, אם תשאל אותי, בקשר לעין דלת 300, על עצם הביטול שלה, אם הוא נכון או לא נכון? התכנון שלה, כאילו. התכנון שלה לקוי. אין מה להגיד. אבל צריך לזכור דבר אחד. אותה תוכנית, כפי שהיא, עם כל המגרעות שיש בה, היא עדיין יכלה לתת בדליית אל כרמל מענה תכנוני, לעוד איזה 500, 600, 700 איש. אלואנסה, המורדות של השוקף למטה, האזור המזרחי של דליה, כלול בתוכנית הזו. וזה יכול לתת מענה אולי ל-500, 700 איש. מדוע צריך לבטל את ה... מדוע היה צריך
למנוע מאותם אנשים לפעול על פי אותה תוכנית. הרי כשהתוכנית בוטלה, בוטל הכל, אין כלום. אתה חוזר אחורה כמה שנים ועד שיעצבו עכשיו את הדבר הזה. אם להיות שמח או לבכות על ביטול התוכנית, אני באמת לא יודע. ביטלנו, ביטלנו, מה הבאנו במקום? זה לא חוכמה שאני ביטלתי. אל תגיד מה ביטלת, תגיד מה הבאת טובה. תגיד שפטרתי את זידן זידן ממשפטים וגרמתי למדינה לחזור בה מכתבי האישום נגדו, לעכב את כל ההליכים נגדו. ראינו מה קרה בבית ג'אן, ראינו מה קורים במקומות אחרים. אנחנו לא בקטע הזה. אני כן יכול להצביע ולהגיד עזרתי לאנשים האלה, ואני מאוד מרוצה, אני מרוצה בחלקי.